הוציאו לי אותו. וואי, אתה לא מבין מה קרה לי ביד, קרטו לי אותה. תשמע, עברתי תאונת דרכים, הוציאו לי את הטחול. וואי. רגע, סליחה. כן. את בריאה? כן, אני בריאה. יאללה, אמבוש! עקב המחאות השונות בארץ, מדינת ישראל החליטה לקצץ בתקציבי המשטרה. תודה רבה לשבט נעלה, שבט הרועה מתחיל. כולם להיות בשקט, תודה. אוי חברים, שקט בבקשה, שבט הרועה קדימה, בהצלחה לכולם, בהצלחה. זה לא סתם שבט, זה השבט. שבט הרועה. וואי, איזה חודש הגון, היה פשוט טירוף. היה אדיר, נהניתי כל כך. נכון, ואיזה נושא טוב הביאו לנו? להיות עם קדוש בארצנו. ותודה לכל מי שעזר לנו החודש הזה, המדריכים והמדריכות שלנו, ולמרקידים ולמרקידות, תודה רבה. מה, יש לך? מה קרה? מה? לא, אני סבבה, תמשיכי. מה תמשיכו? כולך אדומה לגמרי, מה קרה לך? מה קרה לי? כל החודש אני לא ישנה, אז ניב כבר הפך להיות הבית השני שלי. את מספרת לי, אני ערה בלילות וישנה בימים. סליחה, רוצה לישון בימים. ליקו, הבגדים שלי עם צבע. אני לישון צבע בשיער. טוב, אז מתחילים, מה ראשון? כן, שנייה, רשימה. גבינה, לחם פרוס, מרק בטעם בצל, מה זה? מה? אופס, זאת הרשימה לא נכונה, זאת הרשימת הקניות שלי. טוב, זה לא כל כך משנה לנו, והקהל מחכה. רגע, אז איפה... שנייה, תקלה קטנה. שנייה. הדרן. מה? את לא זוכרת שהבאתי את הרשימה לפני שעלינו לבמה? ידעתי את זה. זה מגיע עם זכוכית מגדלת? אני לא רואה פה כלום, עזבו את זה. טוב, אז אז קבלו את ההצגה? לא, נראה לי עכשיו הריקוד. זה נראה לי ריק מהצבא. ההצגה. לא, אני כמעט בטוחה שהריקוד עכשיו. די, תפסיקו לריב. טוב, אבל כולנו הרי יודעים שזה הופעות של שבט הרועה, לא? כן. טוב, כן. אז קבלו את הופעות של שבט הרועה. שנייה, שזה טעות. כל שנה אותו סיפור, אוף, לא משנה, נמשיך בענייננו. ויצאו שבט הרועה מארץ מצרים וילכו משה ואהרון לדבר. ציפורה, איפה הציפורה?
חצי שעה אני מחפש לך. מה זה המדבר הגדול המפחיד הזה? אמא, אני ממש מפחדת. אל תדאגי ציפור. זה בחיים לא נלך לאיבוד. רק אם הייתי יודע איך להפעיל את זה. בואי, משה, איזה נבוט מגניב, מאיפה השגת את זה? מה נבוט? זה המטה שלי, אתה לא אמור לגעת בו, תעיף אותו! אופס. מה? אוי נו, גם ככה הדרק הזה לא עובד. מזל שהייתי נפל בצבא מצרים, אולי אני זוכר משהו. פעם הגענו לארץ רות עם מחוז כיוון המדהים שלו. וילכו שבט הרועי 40 שנה במדבר. מה בא? אוף, מה אני אמור להבין מזה? אין תקציב פה, אה? נראה לי החוש כיוון שלך התייבש ממצרים, אה? כן, כן. זוכר את הרעיון הדבילי שלכם? בואו נעשה גניזף! בואו נרקוד סביבו! אוקיי, למה השמלה שלך? השמלה שלי. גם כן. אורטנית, תיקון טעות, זה קרוקס אח שלי. טוב, עד כאן. לא עד כאן, עד כאן. טוב, די כבר. די אתה. די אתה. די אתה. די. די! חלה! הנה, האישה הזאת נדחפת לכל מקום. נו, לא קיבלת מספיק שורות על חפש לסצנות, אה? לא נכון, יותר רפה לכם, יותר חמה לכם, יותר כוסית לכם, מגבגע, הכל פה. מה הם קשורים? זה לא הקטע שלנו? וואי, היינו צריכים להתאמן עכשיו בבית, באסה. וואו, אם כבר באתם, אז בואו שנייה. אתם יודעים אולי במקרה איפה אנחנו? למה לארון אין מושג. למה, אתה יודע? כן, אני יודע. נו, אז איפה אנחנו? טוב, אני בערך יודע, מה אתה נתפס בקטנות? תביא, אנחנו זוז! תהיה ג'נטלמן וסדור. אנחנו כאן, בזימבבואה. זה לא נורא, עוד יומיים 3 אנחנו מגיעים. אוף, חבל שמתחיל להחשיב. טוב, בסדר, אתם יכולים להישאר אצלנו. יש, תודה. אתה יודע שאני סולחי. למה? איזה כיף, משה, הולכים להיות את האינדיאנים.